היי, כאן חלי ואותה. אנחנו הולכות להציג בפניכם את פרויקט הסיום בקורס פיתוח אלגוריתמי בג'אווה. קורס שהשקענו בו רבות ולמדנו ממנו המון. נתחיל מהצגת המבוכים, בו מיקי צריך להגיע אל מיני. קיימים שלושה סוגי מבוכים שונים, ומבנה המבוך והצבע שלו נבחרים בצורה רנדומלית. המטרה, לעזור למיקי לתת למיני נשיקה. אם מיקי יתבלבל, תמיד ניתן לעשות אנדו. או במידת הצורך, לעשות ריסטארט. אם הוא יתעייף, אפשר לשמור את המשחק ולהמשיך מאוחר יותר. בהגעה למיני, הוא יקבל את הנשיקה הנכספת. והמשחק זה דומר. נעבור למשחק 2048. בנוסף לפונקציונליות שהראינו במשחק הקודם, אשר כמובן עובדת גם פה, התווספו שני כפתורים נוספים. Get Hint ו-Solve. במידה והמשתמש רוצה לקבל רמז, הוא לוחץ על כפתור ה-Hint. על המשתמש להזין את מספר הרמזים אותם הוא רוצה לקבל, ועומק חיפוש רצוי, ניתן לראות את המשחק רץ. כמו כן, ישנו כפתור ה-Solve, אשר מגיע ל-2048 באופן אוטומטי, אז בוא ניתן לו הזדמנות. ונמתין לפתרון. יש! הוא הצליח! נפתח שני קליינטים שהתחברו לשרת. נסגור אחד באמצעות לחיצה על כפתור ה-X, והשני בלחיצה על פייל אקזיט. שני הממשקים מימשו דיזיין MVP, מודל, ויו, ופרזנטר, כאשר משתמש הקצה רואה את שכבת ה-View ודרכה עושה את בחירותיו. בחירות אלה עוברות לשכבת הפרזנטר המקשרת בין שכבת ה-View לשכבת המודל. שכבת המודל מכילה את כל הלוגיקה, היא מאבדת את המידע המועבר אליה, מבצעת חישובים ומחזירה את המידע המעודכן לפרזנטר ומשם בחזרה לשכבת ה-View. כאשר הפרזנטר הוא אובזרבר של המודל והוויו, והם אובזרבבל. ניקח דוגמה. לחצנו על חץ למעלה. הוויו ביצע נוטיפיי. הפקודה עוברת לפרזנטר שהוא אובזרבר, ומשם היא עוברת למודל. במודל מתבצע חישוב ובדיקות שונות. הוא מעדכן את הלוח בהתאם ושולח נוטיפיי. הפרזנטר קולט אותו, הוא מעדכן את ה-View, וכך המשתמש רואה את תוצאת הפעולה שלו. על מנת לפתור את משחק 2048 באופן אוטומטי, יצרנו שרת, אשר מכיל את אלגוריתם הפתרון Alpha Beta Pruning, כאשר המשחק שלנו הוא הלקוח. יצרנו מחלקה בשם Client, אשר דואגת לתקשורת בין השרת לשכבת המודל שלנו. ובכך, שכבת המודל מתחברת לשרת ושולחת את הנתונים הרצויים שהם מערך מעודכן ועומק חיפוש רצוי. השרת מבצע את החישוב באמצעות האלגוריתם ומחזיר תשובה לקליינט. המודל מעדכן את הלוח ושולח נוטיפיי לפרזנטר, והפרזנטר מעביר את הלוח המעודכן לביו. אנחנו היינו אורטל וחלי. תודה רבה על ההקשבה. היה כיף ומשכיל.